מי שיצליח להסביר לי את המשפט הבא יקבל מה שהוא רוצה. מוכנים? קבלו. אני כרגע בכלל לא באוטו, אני במושב הנהג. לא הבנתם? תראו את זה. 90% מהברכות היו בכלל דרך מעבר רפיח, לא דרך ציר פילדלפי, והמנהרות רובן נחסמו. יושב ראש אופוזיציה, שכבר שנה מקבל תדרוכים ביטחוניים, אין לו מושג שמעבר רפיח זה ציר פילדלפי? אין לו מושג שחמאס בנה את עצמו בדיוק מהציר הזה? שנה שלמה אתה יושב ראש אופוזיציה בישראל מקבל תדרוכים ביטחוניים יום אחרי יום במהלך מלחמה ולא פתח את הרפה אפילו פעם אחת? מילא שהיית פרזית בצבא, לא החזקת נשק יום אחד, לא לבשת מדים, אבל לא להבין את הגזרה? שנה שלמה המדינה שלך במלחמה, היית פה ראש ממשלת ישראל, עשית פה מבצע בעזה, ואין לך מושג איך הרצועה נראית? אין לך מושג מה הסכנות בביטור על ציר פילדלפי? עכשיו אתם מבינים למה הדביל הזה כל כך דוחף לעסקה? כי אין לו מושג כמה העסקה הזאת מסוכנת? יחזרו אולי 30 חטופים במתווה של העסקה הזאת, אנחנו אפילו לא יודעים מהם. מה יקרה עם עוד 80? אנחנו נצא מציר פילדלפי ויבריחו אותם דרך מעבר רפיח למצרים ושם לאלוהים יודע לאן. ואתה חרצת את דינם של 80 חטופים שאנחנו לא נדע יותר בעולם מה קורה איתם. אבל אין לך מושג, כי אתה אפילו לא יודע איך עזה נראית. לא פתחת מפה אפילו פעם אחת. מה אתה עושה בכנסת? זה המקצוע שלי. זה קשקוש גמור.